שלום לכם, ברוכים הבאים לפודקאסט ושכנתי בתוכם מבית פודקאסט לבבות, תודה רבה שהצטרפתם. ושכנתי בתוכם הוא פודקאסט יהודי לקהל המאזינים הנשואים של פודקאסט לבבות, אחרי הרבה פרקים בלבבות שעסקו בחינוך, ישיבות קטנות וגדולות, קבוצה, שידוכים, קהל מאזינים שנע גם הורים, אנשי צוות, בחורים, בחורות גם בפרקים של השידוכים. אנחנו הוצאנו ואנחנו מוציאים פודקאסט ושכנתי בתוכם כדי שהקהל הנשוי בחב"ד שמאזין לנו יוכל לקבל תוכן גם על הקשר בבית בין האיש לאישה, פרקים שעוסקים גם באתגרים וגם בחיבור הקשר והעצמתו, ויחד עם הרבנים ואנשי מקצוע שמגיעים לפרקים ומתארחים בהם. פרקים גם בהמשך יהיו על חינוך הילדים, על ניהול משק הבית, בוודאי כפודקאסט חב"די, פרקים על יציאה לשליחס. בפרק הראשון שעשינו התארחו את הרב דיסקין והרב המטפל אלגזי, דיברו על האתגרים הזוגיים שיש, על המצב הלא פשוט שיכול להיות במרחב הציבורי של עולם הנשואים, ועדיין איך אפשר וצריך להצליח לחזק את הקשר הביתי האישי בין הבעל לאישה. בפרק הקודם שכנתי בתוכם התארחו הרב ליפסקר והרב גולדברג לפרק על שליחס, ובפרק שלנו אנחנו שוב פעם מביאים שליח לדבר על יציאה לשליחס, הפעם לחוץ לארץ. אנחנו מביאים את הזווית של אורח הפרק שלנו, שליח הרב פלדמן, מנחם פלדמן, שליח הרבי בסידני. הוא ידבר איתנו על שליחות במקום רחוק מאוסטרליה, על מה הצורך שם, מה המענה שם, מה בחור שבזמן שהוא אברך, שהוא מתכונן לקראת יציאה לשליחס, מה יכול להיות מועיל לשליחות ויעיל לשליחות, האם פיתוח כישרונות אישיים, האם דברים אישיים שהוא מאמין בהם ורוצה אותם לעצמו יכולים לתרום או להפריע, מה הלימוד קודש שיכול להתאים, איך להתמודדים עם חינוך הילדים במקום כמו רחוק כמו אוסטרליה, בכלל חוץ לארץ, על המצב באוסטרליה בכלל, לכל מי שאולי מנסה ורוצה לצאת אי פעם לשליחס באוסטרליה. כל זה בפרק שלנו, ואנחנו רוצים להעלות גם כאן את הנושא החשוב כל כך, שבתוך הישיבות ישנה יוזמה שבין כמה אנשי צוות וכמה אנשי חינוך ואנשי מקצוע שקוראים, מצטרף לזה גם הטור של המטפל דובי ברוד בעיתון כפר חב"ד השבוע, מצטרפים לקריאה להקים בכל דרך אפשרית מערך קשב לתמים, עם הכוונה היא שיהיה מערך מסודר, מתוקצב, שיהיה לרבנים תקצוב לדבר הזה, יהיה הכשרה מקצועית, יהיה סדר שמדברים עם כל בחור ומגיעים לכל בחור ולא מפספסים חלילה בחור, שלכל בחור יהיה מישהו שיקשיב לו באמת על גשמיות ועל רוחניות ויוכל לתת לו מענה אמיתי. והדבר הזה כל כך חשוב לכולם, לכל בחור הטוב ביותר והבחור שצריך עדיין עזרה, כולם. ההוראה של הרבי עשה לחוריו היא רלוונטית לכל אחד, והדבר הזה אנחנו קוראים מכאן שהוא צריך לקום. הפודקאסט זמין להאזנה, הפודקאסטים של לבבות, הפודקאסטים של שכנתי בתוכם, בערוץ היוטיוב שלנו של לבבות, בערוץ ספוטיפיי שלנו של לבבות, הם עולים לראשונה בערוץ הוואטסאפ שלנו, מוזמנים לעקוב, מוזמנים להגיב לנו באופן אנונימי, דרך הלינק שיש בערוץ. את הפודקאסט יוזם ומגיש אהרון פריימן, אורח הפרק שלנו הרב מנחם פלדמן, השליחס באוסטרליה. האזנה נעימה ושכנתי בתוכם. אנחנו נמצאים בפרק נוסף של הפודקאסט ושכנתי בתוכם, הפודקאסט על חיי נישואים של זוגות חב"דים. אנחנו עשינו פרקים על נושאים של גם חיי נישואים עצמם, גם על שליחות, ואנחנו ממשיכים לעסוק בנושא של יציאה לשליחס, שזה חלום של כמעט כל זוג חב"די, בין אם בארץ או בחינוך או בחוץ לארץ. אז איתנו נמצא הרב מנחם פלדמן, שליח הרבי בסידני באוסטרליה. שלום לך. שלום וברכה, תודה רבה על ההזמנה. תודה רבה על ההיענות. אפשר להגיד שזו הרגחה פרטית מאוד מאוד גדולה שהפרק הזה יוצא לפועל, צורה שבה הכרנו, לא קלאסית בדרך כלל, אבל חיפשנו שליח לפרק הבא, והקדוש ברוך הוא הפגיש אותנו באופן לא שגרתי. חשבנו על האוטובוס. ממש, באירוע שהיה לכבוד ג' תמוז בארץ, הגעתם מאוסטרליה לכבד את נוכחותכם, והמפגש באוטובוס הוליד את הפרק הזה, אז תודה רבה. האמת שהחלום הזה של שליחס הוא אצל כל בחור ואצל כל בחורה לפני החתונה, וכשמתחתנים אז זה נהיה פרקטי, ואנחנו נמצאים עכשיו בפרק שבו אנחנו מנסים לדבר גם על ההתלבטויות אולי המשפחתיות, אולי הכלכליות, אולי הפרקטיות, אם אנחנו שלוחים אז איפה נהיה, בארץ או בחול, ובפרק הזה אנחנו מדברים איתך. אז לפני שאנחנו מתחילים לצלול, בואו תציג לנו קצת את השליחות שלכם, את הסגנון של הבית חב"ד, את המיקום, יש לכם בית ספר באזור, יש לכם קהילת חב"ד באזור, להבין קצת עם מי אנחנו מדברים. וואו, אוקיי, זה נושא מלא וגדוש. כן. אז אני גדלתי בשליחס, פה בסידני,
אמנם נולדתי בארץ הקודש, בירושלים, מצד של האימא שלי, אני כמה דורות ירושלמי, אולי שמעת משפחת פרקש, הרב כן, פרקש, ודאי, ודאי. הפויסק זה הסבא שלי. מהמם. הרבה שלוחים, דודים שלי, גם מצד של אבא ומצד של אמא בכל העולם. ובאוסטרליה אנחנו פה כמה דורות, עוד מהזמנים של הפרידיקי רבה. וסבא שלי, רב פנחס פלדמן, ששליטה, שיהיה בריא לאורך ימים ושנים, הוא שליח הראשי לסידני, הרב שלח אותו קצת אחרי מלחמת ששת הימים, תשכ"ז, לסידני, ובאמת להורים שלי יש פה בית חב"ד, אחד השכונות, ואני גדלתי פה בסידני, בשליחס, ועכשיו כעת אני ואשתי מושקי, שהיא מהבית קופרמן ממוסקבה, גם גדלה בשליחס במוסקבה, ויש לנו 3 ילדים, כנעין ההורה, אנחנו עובדים בסידני, היינו כמה שנים תחת אבא שלי, עבדנו בשביל הבית חב"ד שלו, התעסקנו עם צעירים, CYP, חב"ד Young Professionals, שזה כאילו מה שאנחנו מכירים בארץ כסיטים? לא, יותר מבוגר מזה. לקמפוסים. לא, עוד יותר, כאילו עוד יותר גם מבוגר. קמפוסים ו-Young Professionals, כאילו... איזה גילאים זה? איזה גילאים זה? 20 פלוס, 30. כלומר, לא צעירים בר מצווה ומעלה. בדיוק, לא מעל שם. גיל 18, מעל גיל... שהם בוגרים. עובדים כבר, לא קטינים, לא כן, קטינים. לא קטינים, שהם או סטודנטים או עובדים קצת, מתחילים במקצוע שלהם. מהמם. וזה החזיק כמה שנים, ואז קיבלנו הצעה, בגלל שאני גם חזן וזמר, קיבלנו הצעה לעבור לבית כנסת הגדול בסידני, שאני אהיה חזן הראשי, ורב, סגן רב, associate rabbi זה נקרא באנגלית, לא הרב הראשי של הבית כנסת, אבל להיות כאילו הרב רב משנה. השני, רב רב משנה. משנה. וזה הרבה, אז הסבא שלי אמר שזה כאילו מאוד כדאי, אז עברנו לסוג שליחות הזה. זה מאוד שונה משליחות בבית חב"ד רגיל, יש בזה הרבה הגבלות, אבל גם הרבה פלוסים. לעבוד בשביל בית כנסת של עיר, שזה משהו שזה מצד אחד יש לך גישה להרבה מאוד אנשים, ויש לך פלטפורמה להפוצה סמיונס, וחיזוק היהדוס, והרבוצה התורה, משהו שגישה לאנשים והכל, מה ששליח נגיד באורי הסוד, לא מצליח בכמה שנים ליצור קשר עם כמות כזאת של אנשים, אני ביום אחד כבר זוכה כאילו להתעסק ולפגוש, אז יש הרבה פלוסים, גם מבחינת פרנסה, יש לך משכורת מהבית כנסת, לא צריך לדאוג מה תאכל מחר וכולי וכולי, אבל יש גם הגבלות, יש לך בוסים, אמנם אני עובד בשביל הרבה, בראש שלנו זה מאוד ברור מי הבוס האמיתי, אבל בכל זאת צריך לעשות בסדר, על פי טבע, מה שנקרא, צריך להכיר בזה שאתה לא יכול להגיד מה שבא לך כל הזמן, ולא יכול לעשות מה שכל העולה על רוחך, צריך להתחשב באג'נדות, בחשבונות של המנהלים, של הוועד. אני רוצה להבין יותר טוב. אתה כאילו מציג את עצמך, אבל תוך כדי כבר עולים דברים שאפשר אני בשיחה הזאת מתפקד בשמם של המאזינים שואל את השאלות שכנראה היו, אני מקווה, רוצים לשאול. היית תחת בית חב"ד רשמי, והיום אתה עבדתי תחת... תחת בית חב"ד רשמי, עכשיו בסידני, יפה מאוד. אז בסידני זה קצת שונה מאיך שזה בשאר העולם. סבא שלי הגיע לסידני, הוא לא פתח מקום עצמאי, מרכז חב"ד בסידני. הוא הגיע
היה כבר קהילה קיימת, והוא הגיע להיות הרב והראש ישיבה והמנהל של הבית ספר. ככה הרבה רצה, הרבה רואה בכל עיר את התכונות שלו, את הסגנון שלו, איך האנשים, מה הסטייל של גם, הקהילה, גם ולפי זה במרוקו, שלח. גם במרוקו כן, ובאירופה יש קונספטים כאלה. נכון, יש בכל מיני מקומות, גם בדרום אפריקה קצת. אז הרבה אמר לסבא שלי משפט, on them sharblat, שזה יהיה בלי, שכל העניינים של חב"ד בסידני, שיהיה בלי השארבלט. זאת אומרת, לעשות את השליחוס, אבל אין כאילו חב"ד חב"ד of רשמי. סידני. כן. כל אני יודע שליח שנמצא פה, אני יודע שבאנטוורפן, ככה שמעתי, לא פותחים שם בית ספר או תלמוד תורה של חב"ד, כי הרבי אמר שלא יהיו מחלוקות עם הקהילה של הפועלים של המקומיים, אז חב"ד שולחת אליהם. כלומר, זה אותו סיפור כאילו? יכול להיות, משהו כזה. מהמם. בפועל, אחרי כל השנים והעשורים, זה כבר השתנה, ויש הרבה נוכחות של חב"ד בסידני, ברוך השם, באמת כמעט כל בית כנסת, הרב זה חב"ד, שליח חב"ד, כל הבתי ספר, המורים של קוידש, כל הכלי קוידש, השויכטים, הרבונים בבייס דין, הפויסקים, כל הארגונים היהודיים, בעצם כמעט כל ההנהגה הרוחנית של היהדות בסידני זה תחס הרבה, אבל זה לא, אין כאילו ארגון עצמאי של חב"ד, זה כאילו מתחת, on them sharblat, כמו שהרבא אומר. אז בסידני זה מאוד מקובל שיהיה רב בית כנסת או מורה בבית ספר, מחנך, שהוא יהיה שליח תחת השליח הראשי, תחת סבא שלי, תחת מרכז, אבל שמטעם הקהילה הוא כאילו שכיר, או פועל כלי קודש של הבית כנסת או של הקהילה. אז אמנם זה היה מאוד נחמד לעבוד בבית חב"ד, ולעבוד עם אבא, לעבוד עם משפחה, והיה בזה הרבה יתרונות, וזה היה מאוד מאוד כיף בהרבה מובנים, אבל ברגע שהיה הזדמנות להיכנס לבית כנסת גדול, ושיש שם נוכחות של שליח, של זוג, של שלוחים, אפשר להביא לשם מפוצץ המיונס ולהאיר את המקום קצת, אז השליח הראשי חשב שזה באמת הזדמנות מאוד מאוד מיוחדת, וזה לא מגיע כל יום, וזה כדאי לוותר ולעבור לעזוב את הבית חב"ד של אבא שלי, ולהיכנס לשם. במיוחד שזה גם תחום שזה חזנות, שאין הרבה שלוחים שהם גם חזונים, אז זה מעניין, זה כאילו לנצל גם את הכישרונות המוזיקליים, גם בעבודת השליחוס, שזה גם משהו מאוד כיף. אני מנסה למצוא פה את הדברים שהם מצד אחד גם מלמדים אותנו עליך ועל הסיפור שליחות שלך, אבל גם יכולים להיות חומר פרקטי לזוג או לאברך שעכשיו יושב ושומע, ואומר, אני רוצה שליחס, אני לא יודע איך בדיוק, ובעזרת הפרק הזה אפשר להבין את זה יותר טוב. מה לדעתך הדרך הכי טובה? אתה הרי שליח בחוץ לארץ, אתה אמנם נשמע שרוב השנים היית בחוץ לארץ, גדלת באוסטרליה, אבל אולי אתה יכול לדעתך לפענח או לנסות להגדיר, גם אם זה מסובך, איך אברך יכול לדעת אם כדאי לו לבדוק שליחות בחו"ל, או שעדיף לך משהו בארץ, וזה לא פשרה, זה לכתחילה, זה פשוט מה שיותר מתאים לך. כלומר, מה צריך בחוץ לארץ? יותר אולי ראש פתוח, אולי יותר, אולי שפה, מה בעיקר חשוב שיהיה בחוץ לארץ? תראה, אנחנו מאמינים שמהשם מצד גבר קינונו, מה שכתוב ביום יום, איפה שהקודש ברוך הוא, איפה שאתה נמצא, זה הסימן שזה הרי צדיקים גדולים, לא זוכר את הלושן, צדיקים, הם יודעים איפה צריך ללכת, והם הולכים לשם. אנחנו פשוטי ים, אז אנחנו יודעים שאם אנחנו נמצאים במקום, אז זה הכוון. אז אני חושב שכל אחד ואחד יש לו את התהליך של החיים שלו, איפה שהוא, עם מי הוא מתחתן, איפה הוא גודל, באיזה משפחה הוא נולד, איזה תכונות הנפש יש לו,
למה הוא נמשך, בטבעיות. זה הרבה, זה מורכב, כל אחד ואחד זה עולם מלא, זה סיפור מיוחד. ואני חושב שכשמגיע הזמן שבו זוג חסידי, אחרי החתונה, אחרי הכולל, מתחילים לחשוב על שליחס, אז אני מאוד מאמין שאם יש להם רוצן ולב פתוח להביא, לחיות את החיים, למסור את החיים שלהם לכוון העליון ולכוון של הרבה, אז הדלתות ייפתחו, אם זה להיות בארץ, אם זה לטוס לחו"ל. זה מאוד קשה להגיד מה יותר טוב, מה פחות טוב, לאן ללכת, מה יותר שליחס, מה פחות. ידוע את הסיפור של רב שלמה זרחי, זין גזונט ושטארק, שכולם יודעים שהוא חשב שהוא צריך לטוס, והיה 70 שונו, 70 מויסטס, והוא רצה מאוד, כל החברים שלו היו מהשלוחים החלוצים, והוא כתב לרבא עוד פעם ועוד פעם שהוא מרגיש איזה פספוס, הוא רוצה לטוס גם ולנסוע רחוק. והרבא אמר לו מענה מאוד חריף, שהאם אתה חושב, לקחתי את הלושן, אבל אתה יודע, שלהיות משפיע ולעזור לבוחרים בתומכי תמימים, זה לא חלק מעניין של שיבי מויסדס. זאת אומרת שכל אחד באשר הוא, אם יש לך את האופלג, את ההנחה, שאני לא נברייסי, אלא לשם יש אסקויני, אז זה שליימוס. זה... לא יודע אם זה עוזר לך, אבל זה עונה את השאלה. לא, זה תשובה שעונה מישהו שהוא נמצא כאילו באקסטרים של השליחס באוסטרליה, שזה הכי רחוק בעולם, ואומר, תשמעו, שליחות תהיה איפה שצריך אתכם באמת, איפה שהקדוש ברוך הוא שם אתכם באמת, וגם אם זה יהיה פחות פוטוגני, ופחות מצטלם יפה, ופחות מיוחד, ופחות מה לספר בכינוס השלוחים, כי אין לכם, בבית חב"ד שלכם לא הגיע איזה נזיר וגילה שהוא יהודי, זה שליחס, איפה שתעשו אותה. כן, 100%. וגם אם תהיו איזה בשכונה חרדית משגיח, בירושלים. גם אם כן. בפרק הקודם, שאירחנו פה את הרב נפתלי ליפסקר ואת הרב גולדברג, אז דיברו על זה, שגם בשכונה חרדית, שזה כאילו, שמע, אין שם הנחת תפילין לעשות, או אין שם, אתה לא תעשה שם איזה ברית מילה למישהו, אבל ללמוד טניה, או זה לא פחות מזה. בכל אופן, אני כן רוצה אבל לגעת ברמה פרקטית. נגיד, בוא נשאל שאלה כזאת, באוסטרליה יש צורך היום בשלוחים נוספים? בטח, או, כל יפה, העולם. אוקיי, אז בוא נתקדם. אז אם לו עכשיו מתייעצים איתך, בית חב"ד באוסטרליה, או שלוחים מהארץ, מה אתם מחפשים לבית חב"ד באוסטרליה? כלומר, זה דרך, מה שאתה תענה לי פה, זה דרך לאברך, או לזאת, לאישה, יחד עם האברך שרוצים לתת את שליחס, לשמוע, זה מה שהם מחפשים, זה מה שצריך, כלומר, מה צריך? צריך אנשים צעירים ממרץ, אולי הפוך, אולי צריך אנשים, אולי צריך עוד שוחטים, אולי צריך עוד מועלים, אולי צריך אנשים שהם, אתה יודע שבאירופה יש קהל מסוים של אנשים, בדרום אפריקה, כאילו, מה, למשל באוסטרליה, איזה סוג שלוחים מחפשים? צריך. אולי צריך מורים בתלמודי תורה, מה צריך? אני לא יודע אם אפשר להגיד שמחפשים באופן אקטיבי, מכיוון שכל השלוחים יש להם הרבה עומס, ובאמת להביא זוגות זה התחייבות כלכלית מאוד מאוד קשה, וזה לא פשוט בכלל. אני חושב שיש איזשהו השגחה פרוטיס, כל אחד שמגיע למקום שלו, זה מדויק, אבל סתם מישהו שמגיע לאוסטרליה, אני חושב שצריך הרבה אומץ, כי זה מקום מאוד מאוד רחוק. זה גם נקודה מעניינת, כלומר, אולי אתה אומר, שמה, אנחנו הבנו שבסוף הכל בהשגחה פרטית, וגם הבנו שזה לא מחר בבוקר, ישמעו את הפרק הזה וכבר יהיה 50 טלפונים מאוסטרליה, אבל אני מדבר שנייה תיאורטית, לו באמת אין מחסום כלכלי כרגע, ואין, מה מחפשים? כלומר, יש נגיד אברך שהוא נורא למדן, הוא שמע בדיוק פה באוסטרליה, חסר פה איזה עוד תוספת של אברכים שילמדו בבתי מדרש פה, או הפוך, לסיטין פה, חסר פה כמה חבר'ה צעירים ככה או לאו דווקא ספציפית איזה בית חב"ד שאתה מכיר, אלא בכללי, מה מחפשים, אולי מישהו עם רוגע, שהוא לא נלחץ מימים קשים כלכלית, שאין תרומות,
אנחנו מנסים באמת, אני יודע שהתשובה, אתה מפחד לענות תשובה מפורשת, כי זה קשה להגדיר את זה, אבל בוא ננסה לתפוס כיוון. מה התכונות שיכולות להיות מתאימות לשליחות במקום רחוק כמו אוסטרליה? צריך הרבה אומץ. צריך הרבה אומץ להיות שליח במקום רחוק. אמנם גדלתי פה, אבל בהרבה מובנים אני מרגיש שאנחנו שלוחים באורי הסודה. אני לא אשווה את עצמי, כי יש לי חברים שהולכים באורי הסודה, וזה באמת לא פשוט, אתה ולנו אומר יש הרי הסוד, מה קשה הכוונה? אוכל. תתרגם הרי לאוזניים של הבחור הישראלי. שלוחים לאורי הסודה זה הכוונה שלוחים שהולכים למקום ממש פינה נידחת, בשביל שיש שם כמה תיירים או יהודים בודדים, ממש קצה העולם. שאין שם... האגדות על אוסטרליה, האגדות שאני שמעתי על אוסטרליה זה שהולכים במסוקים בין עיר לעיר. זה נכון או שזה אגדה? לא ממש. סידני ומלבורן זה ערים גדולים, זה אבל קהילות... יש אזורים באוסטרליה שהם יש כן גדולים? הרבה ערים קטנים, נכון, יש כמה. ויש לי חברים שלוחים באמת, קוראים לזה שלוחים באורי הסודה, שהם ממש בפינות שמה. וזה באמת קשה, אתה שולח את הילדים לאונליין סקול, ואין לך אוכל כשר, ואין לך מסגרות וגנים לילדים, ואין לך, אתה צריך... הילדים שלכם הם באונליין סקול או שהם בבית ספר רגיל? לא, אז תודה להשם, יש פה בית ספר דתי, עם מורים יראי שמיים, ויש אוכל כשר, ויש מקווה, יש כל מה שצריך מבחינה פיזית של תשתית לחיות חיים, תשתית חיים. תשתית חיים, אוקיי. אבל, וזה באמת לא מובן מאליו, כמו שאמרתי, במקרה שלי יש גם פרנסה, הכנסה שלא צריך ממש לדפוק על דלתות כל היום. אבל מבחינה האווירה החסידית והכל, וגם בפן החברותית, כאילו אין פה יותר מדי. נגיד, אני בסידני אומר, אין לך? בסידני אין לך הרבה? זה ממש שקט פה. אין לך, נגיד, אתה רוצה ליל שישי לבוא לאיזה בייס מדרש, לשבת עם חבר'ה וללמוד משהו, לעשות קפה פבריינג ומשהו, זה, אין לך. אתה צריך ממש בכוח להתקשר לעוד איזה שליח, ודווקא אתמול בלילה, מוצאי שבס, התקשרתי, עשיתי שיחה עם חבר שעתיים, ולמדנו מיימר וואו. אחרי שבת, אבל באמת שזה גלות פה, נגיד אתה בקראון הייטס או בישראל, אז יש לך, אפילו לא ברמה החסידית, נגיד יש לך מסעדות, אתה יכול לצאת עם אשתך, הופעות, אתה יכול ללכת, ליהנות קצת מהתרבות היהודית, שאין לך את וואו. זה, זה כאילו, זה מקום מאוד אגב, בודד. אתה גם באוסטרליה, לא רק, תחשוב לך שליח באירופה, גרמניה, הוא יכול לעשות שיחת זום עם השליח בצרפת, או השליח בבלגיה, יש אותם יש שעות. הבדלי שעות פה, נכון, הייתי וגם הייתי רוצה המרחק. לדבר על זה. איך יש באמת לך זה? שמחות בניו יורק או בישראל, אתה לא יכול לרקוד על כל החתונות. כל וואו. פעם בשונה לטוס, נגיד מאירופה, שאתה יכול לקפוץ מדי פעם, נכון, כי זה 4 שעות. 4 4 שעות. שעות, כמה מאות דולרים, צ'יק צ'אק, אתה טס לכמה שעות, חוזר. פה כל טיסה לישראל או לאמריקה זה שבוע מהזמן שלך, כמה שעות ואלפי טיסה? דולרים. כמה שעות בשמיים? הלוך חזור, כמה שעות בשמיים? 20 פלוס שעות, 24 שעות כל כיוון. וואו, ישיר אין דבר כזה, אני מניח, רק קונקשנים. לא, לא, קונקשנים. וואו. אז זה יומיים באוויר, ואז עוד כמה ימים שם, וזה ג'טלגים אלפי מטורפים. דולרים. Yeah, וואו. yeah. אז זה גם גלות, כאילו, אם יש לך משפחה בישראל, זה מסירות נפש מאוד גדולה. יש לך, אתה יודע, בוא נדבר, אני חושב שאולי באוסטרליה, הדבר הכי בולט לדבר עליו, ועוד איתך, שאתה מספר שהמקום שליחות שלך הוא די מסודר, מבחינת זה שיש קהילה ויש רב, אולי נדבר על זה באמת. מי שאוכלים את שלוחים במקום רחוק, מנטלית, רגשית, אפילו, אתה יודע, נגיד, אתה רוצה שהילד שלך יחבר אווירה חסידית, אז אם השליח שליח במקסיקו, או לא יודע איפה, הוא יכול לקחת את הבן שלו לאיזה שבס סליחס או משהו כזה, לרבה, אצלכם זה, אני מבין שהקטע המנטלי של להיות לבד הוא מאוד מאתגר. אתה אמרת שיש לך משפחה מהארץ, או שאשתך יש לה משפחה מרוסיה, איך באמת מתמודדים עם זה? חייבים לעשות
הרבה מאמץ בחינוך. כתוב ביום יום, שהרב רש"ב אמר שצריך לחשוב על זה חצי שעה ביום. לא יודע כמה מאיתנו מצליחים לעמוד בזה, חצי שעה ביום, אבל זה באמת חשוב לנסות. אתה מראה, יש וידאוים של הרבה, יש לך, אני שר לילדים שלי ניגונים בלילה, לפני השינה, תניא בעל פה, 12 פסוקים, מנסה לעשות איתם, לחבר אותם לילדי השלוחים האחרים פה, שיסתובבו עם החברים הנכונים, ולנסות באמת, לפי הגיל שלהם, לנסות לתת להם את הכי טוב. זה שאני טס לרבה כמה שאני יכול, ובעזרת השם לוקח אותם שאני יכול, זו זכות מאוד גדולה, ואתה מקווה, כמו שזה עבד איתנו, מה שזה אומר. לא יודע מה בדיוק עבד או לא עבד, אבל ההורים שלנו, יש איזה סחוס שהרבה שם את החינוך של הילדי השלוחים על הכתפיים שלו, הרב אמר זה הבנים שלי, אני לוקח אחריות. הוא יש נש... לוקח אחריות, יש לנו כוחות על-טבעיים שהם לא שלנו, שאיכשהו הילדים, אנחנו מתפללים שהם ילכו בדרך שאיכשהו הם ימצאו את האור גם. זה לא בידיים שלנו בכלל, אבל יש ברכה, בעזרת השם. בוא, אתה יודע, ממש עכשיו, אנחנו נמצאים בזמן הקיץ, כל הקמפים ברחבי העולם והארץ, ילדים מכל מקום שרים שהם, כשאגדל אצל השליחס בעצמי, אתה מכיר את ההמנון הזה. בוא נדבר באמת על ילדים שנמצאים בשליחס באופן קבוע ולא כוספים לזה כשהם יהיו גדולים. ברמה חברתית, יש ילדים חב"דים נוספים בסידני שפוגשים את הילדים שלך, או שהחברים הם מקורבים ואולי פחות מזה? גם וגם, סלט מטבוחה אחד גדול. אה. בסידני אוקיי, במיוחד. ומה המורכבות מצד אחד היא בטח לייצר לילד כן חברים, כן מישהו שישחק איתו בכדור, כן מישהו שאולי אפילו ילד יעשה על הפרוט של הילד יחרי שליחס. אני נתתי לחבר שלי לקרוא פרק תהילים. מצד שני, מאיפה לי שהחבר הזה, אגב, עוד שניה נדבר על חיים בחוץ לארץ, שהכל מסביב זה גוי, איך אתה מצד אחד שומר על הילד שלך ילדותי, עם חברים, ולא סגור בבית כל היום, ומצד שני, באותה נשימה, לא בטעות נותן לו להפוך להיות מושפע מהמקום. מעבר לברכה של הרבה, פרקטית. well, לפני שמדברים על ילדים, צריך לדבר על בוא עצמנו, נשאול את עצמנו, על עצמך. האם אני מצליח לעמוד בזה? אנחנו נמצאים, זה מאוד קל לדבר על אחרים, על ילדים, אבל צריך באמת לעשות חשבון הנפש. וו האלטמן שם, איפה אנחנו אוחזים בשאלה הזאת? כי הרי מצד אחד אנחנו יודעים שאנחנו שלוחים, ושאנחנו אמורים להשפיע על המקום. מצד שני, יש כאילו להסלבש בלבושי המסבר שכתוב בחסידס, ושזה באמת, אתה צריך איכשהו להיכנס למקום, וזה אתגר יומיומי, אתגר יומיומי, איפה אתה... ואני חושב שהרבן נותן לנו את הכלים. אם אנחנו לומדים רמב"ם, ואנחנו מתפעלים בציבור, ונותנים צדוקה, ולומדים חסידס, וכותבים דוח לרבה, על בסיס קבוע, וטסים לרבה, והולכים לפברנגנס, ורואים וידאו של הרבה, ומראים את זה בבית, ושרים ניגונים בבית, ומנסים כמה שיותר, ובכל יום שאנחנו הולכים לעשות את העבודה שלנו, בכל דרכי ודאיהו, אם זה לעשות במוסר שיעור, או בנושא הלוויה, או יושב במשרד, או שר, מתחזן, או הולך למכולת וקונה משהו, אפילו הולך להתאמן בחדר כושר, אתה שליח. סגייט החוסיד, אסת החוסיד, שלופת החוסיד, וזה מה שכתוב ביום יום, אז מקושר, אז מתות איזמן מקושר, איזמן אין אלץ מקושר. זה אומר שאנחנו בעשייה, אנחנו מקושרים, ואז כשאנחנו מקושרים, אז בכל דבר אנחנו מקושרים. מי שמחובר למעלה לא נופל למטה. זה היום יום, זה משהו, זה לא היום יום שאני מדבר, אבל זה זה אותה גם נקודה. אותו נקודה. אז אני חושב
אנחנו אף פעם לא נהיה מושלמים בזה. אמ, ויש הלם והסתר, והמרחק, והמרחק הגשמי והרוחני. אמנם הרב אמר שאוסטרליה זה מוקם רוחק בגשמיאס, אבל קורב ברוחניאס, אבל באמת? או. כן, יש כאלה ביטויים שהרב אומר שכמה שיותר רחוק, יש עוד יותר זכות, או עוד יותר קרבה, עוד יותר, לא זוכר בדיוק על לא, השוינס, יש אבל שיחות שהרב אמר שמי שרוצה להיות קרוב נוסע הכי רחוק, שמי שחייל אמיתי של המלך, אז הוא לא עומד ומסתכל על המלך, הוא הולך לשדה הקרב איפה שהמלך רוצה אותו. כן, זה דברים ידועים. גם היו סיפורים שהרב אמר שבתקיעס, שהוא חושב שהיה מישהו שהתלונן, שהוא לא יכול להיות בתקיעס, היה שנה אחת לא זוכר מי זה. שהרבה הלך לטשליך, נראה לי, בגן הבוטני, והרבה טיפס על הגדר, וכולם אמרו, וואו, איזה מיוחד, והוא פספס את זה, ואז הרב אמר לו, אולי אתה אומר תקיעס, אולי אני מתבלבל, אבל כשהייתי על הגדר למעלה, כשעקפתי את הגדר, התחיל להריב וחשבתי עליך. אולי אתה משהו כזה, שמעת את זה על משהו כזה. תקיעס. זה אותו עניין, שזה אומר שאפשר לחיות אפשר לחיות את הזהות שלנו, ואז עם זה, אנחנו מביאים את זה גם לילדים. באותו דרך, מצד אחד אנחנו רוצים שהם יהיו נורמליים, שהם יהיו שמחים, שיהיה להם חברים, שהם יחיו חיים בריאים, בגשמיס וברוכניס. מצד שני, אתה רוצה שהם יגדלו עם תחושת ונפלינו, שזה גם מאוד מאוד חשוב. לא בצורה רעילה, שהם עליונות, או, אתה יודע, אליטיסטיות. להסתכל, מה? לא להיות אליטה, זה אליטיסט. לא אליטה, אבל ונפלינו זה משהו שאתה יודע שאתה נבחר, שאתה לא... כן יש משהו חשוב, שילד צריך לדעת אני לא כמו כולם. שהוא לא כמו כולם, שהוא בפירוש לא כמו כולם, וזה, אולי זה, לא יודע מה האנשי חינוך והפסיכולוגים והמטפלים המודרניים יגידו בדיוק. אני גדלתי מאוד עם תחושת ילדי השלוחים, גאוות יחידה. גאוות יחידה, ואולי יש בזה קצת חלקים רעילים ונטיות ליניקס החיצוניים, אבל בכללי אני חושב שזה מאוד חשוב לילד. הרי הרב עשה ציווס השם. ציווס השם זה עניין של רנקס, ויש כל מיני דרגות, דרגות, הוא יותר גבוה, הוא יותר נמוך, הוא... ותרבות, ומי הכי חייל, ומי הכי מצליח, וזה מאוד מעניין דווקא. אז צריך לנסות איכשהו, נגיד עכשיו היה יום הולדת לבן שלי, אז הוא נהיה בן 5, אז במקום שכל החברים שלו עשו ספיידרמן ברת'דיי, בטמן ברת'דיי, אתה יודע, כל מיני תמות, כל מיני צבעים גיבורי ובלונים, ילדות של העולם המודרני. וזה, אנחנו עשינו פאברניאן פארטי. לא כל החברי כיתה שלו הם, זה מעניין, איזה סגנון ילדים? מה, זה ילדים דתיים? זה אמרתי ילדים לך, דתיים אז לייט? יש דתיים, יש הרבה דתי-לאומי, יש כמה חב"דניקים שהם אנש, שהם לא שלוחים, יש כמה שלוחים גם, יש שהם קצת חילונים גם, יש ערבוב שלם בבית לא ספר דתיים. שלו. אמרתי לך, סלט מטבוחה בסידני, אבל לא, אבל כל כשאתה אומר פברנגן בסרט... החברים באו הביתה ליום הולדת, הם ציפו שיהיה בטמן וספיידרמן וזה, וואו. הם ישבו סביב שולחן, הבאתי לכולם מיץ ענבים קטן, ראינו וידאו של הרב, היה לפני רק בוימר, הראינו וידאו של פרייד, עשינו את ה-12 פסוקים, שאלנו ניגונים, צדוקה לכל אחד, החלוטס, אתה יודע, כל זה מדהים, כי היום הולדת האישי של הילד, החוויה שלו, שחגגו לי, זה לא עוד איזה חגיגה בגן בקרונייטס, או בכיתה ג' בקרונייטס, זה שליחס. היום הולדת שלי האישית, שהרימו אותי על הכיסא ושארו לי, זה שליחס. זה מיוחד. 100%. ומה שמצחיק, שכמה ימים אחרי זה אני פוגש אחד ההורים של החברים שלו, שהם לא חב"דניקים, הם אמרו, הבן שלי התלהב כל כך מהפברנגן פארטי, אנחנו כל כך אוהבים את זה, וזה כל כך וואו. מיוחד, הוא חוזר, הוא שר We want משיח now, וניגונים, והוא אומר לחיים, וזה כל כך וואו. מגניב, הרעיון. חבר'ה שהם חברים של חב"ד. ובאמת, היום הייתי באופשרני של בן דוד שלי, היה לו איזה 100 מקורובים שם,
כל דבר בחיים של, באמת, במעגל החיים, זה, כמו שאתה אומר, זה נהפך להזדמנות. ואותו אני חושב, דבר גם עם גויים. דרך אגב, זה גם, אנחנו בבניין פה מגורים, במרכז העיר, יש לנו הרבה משרדים וגויים פה בבניין, שכנים, וזה באמת קידוש השם מאוד גדול, כל הזמן, וואו. אתה יודע. אני חושב שההבדל הגדול בין שליחות בארץ לשליחות בחו"ל, זה שכשאתה שליח בארץ, אני רק אומר פה איזושהי, לא יודע אם זה מגובה, נכון, אבל יש תחושה שאתה אזרח ישראלי שיש לו בית חב"ד בין השעות 8 ל-12 בלילה. כשאתה בחו"ל, גם כשאתה יורד בשתיים בלילה להוריד את הפח, אין לי שום דבר באוסטרליה, אין לי שום דבר ביפן, אין לי שום דבר בקנדה, אם לא הייתי שליח. זה שאני מוריד את הפח פה בשתיים בלילה, זה שאני הולך למכולת, זה רק כי אני שליח פה. בשונה מבארץ, שיש תחושה של, אני לא, כמובן, ודאי שלא, גם השלוחים בארץ שהם מורידים את הפח בשתיים בלילה הם שלוחים, אבל יש איזו תחושה כזאתי. הייתי רוצה כן לגעת איתך שנייה, אולי באופי, אם אנחנו מנסים גם לשלב בין לשמוע על השליחה שלך, לבין לשמוע פרקטיקה, ואנחנו מתמקדים כרגע באוסטרליה, מה המצב היהודי שם? מצד אחד אנחנו שומעים שיש קהילות יהודיות, מצד שני אוסטרליה היום נחשבת לאחד הממשלות הכי קשות כלפי יהודים. האנטישמיות באוסטרליה, הפיגוע טרור רצחני שהתרחש שם, יש אווירה מאוד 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 קשה. מה יש שם יותר? פחד להיות יהודי, גאווה להיות יהודי? איך אתה מתמודד עם זה? יש יותר ישראלים שעוזבים? קצת סדר. אני רואה שיש הרבה דווקא ישראלוס, לצערנו הרב, כשיש זעזוע כזה, כזה קלאפ שהקהילה חובה, אז התגובה המיידית זה תמיד איזשהו הזוזה. יש זעזוע, לא יודע, יש תנועה מאוד קיצוני, כולם פתאום נכנסים לעניינים. אתה מדבר על אז הפיגוע, אתה יש מדבר על הממשלה, על מה אתה מדבר? הפיגוע וכל הדברים שאתה העלית, הדברים הקשים לכאורה. אמ, זה, זה זמן מאוד מאוד טוב לשליחס. זה the höchste Zeit, הרב אמר. זה הזמן הכי גבוה. לב ישראל ער. אתה רואה שהנוער גם הזקנים, גם הצעירים, נושים וטף, לכל הכי רחוקים, שעד עכשיו לא ממש ישבו בפינה, מאוד מאוד לא בעניינים. עכשיו הם כאילו מוכנים לשמוע, מוכנים לעשות, מוכנים להתקרב, להתחיל to get involved בכל מה שקשור ליידישקייט, וזה זמן מצוין, פשוט לבוא ולקטוף, לבוא ולנצל את הזעזוע שיש בקהילה, שהאיסוירוס, וזה, ככה זה תמיד, כשיש רע, זה מעורר. גם הרבה ברכה גם בפנים, זה מאוד קשה להגיד את זה ולחשוב על זה ככה, אבל ככה זה, ישרו נוי מן החושך, זייס כשקוי שנויסוי, מויצי שם נוי. וואו. יש את הסרטון הידוע שהתפרסם של יהודייה שבוכה אחרי הפיגוע בסידני, זה היה בנר ראשון, לא? שהיא כן, בוכה, כן, שאל תכבו, הילדה בוכה, או לא זו, אל תכבו את כן, החנוכיות. 100%. אפילו הגויים רוצים שהם תומכים בנו, וכאילו יש דלת הממשלה, פתוח הממשלה לא לפעול מציקה, הממשלה בשליחס. לא מציקה לכם? הממשלה לא מציקה לכם? כעת לא, לא, כעת הממשלה רוצה לתמוך ולתקן, ותראה, זה לא פשוט, אבל אני חושב שיש כזה, מקווה שיש ישרו נוי מן החושך. אני רואה כל החברים שלי, כל השלוחים פה בסידני, נכנסו לעניינים פי 100 ופי 1000 מאז האסון הנורא. ובאמת, זה מדהים, העשייה, ולהגיע לסידני, אני חושב שזה דורש הרבה אומץ, כמו שאמרתי קודם,
וזה יש, כל מקום יש את הסטייל שלו. או, בסידני, הסטייל הוא מאוד, יש דברים שזה מאוד רשמי. אם אתה מגיע ואתה אומר, אני רב של בית כנסת כזה, או כאילו אתה מראה שיש לך איזשהו מעמד, אז אתה קצת יותר נלקח ברצינות. אם אתה מגיע ואתה אומר, אני פה, אני פותח בית חב"ד בשכונה כך וכך, אז זה קצת לא... לא מקצועי. זה, כי כן, כאילו, לא מרשים. משום מה זה האנשים פה, כאילו אפילו מי ש... מה זה אנשים? יש שם הרבה ישראלים שעלו לשם, יש שם מקומיים, יש מה בעיקר? מקומיים, סידני זה עיר מאוד בינלאומי, כמה מאוד יהודים יש באוסטרליה? בינלאומי. כמה יהודים יש באוסטרליה? שאלה שלא שאלתי. כמעט, אומרים כמעט כמו 100,000 יהודים. וואו. והם מפוזרים ממש, אני מבין. או שיש לא ריכוז. כל כך, זה מרוכז בעיקר בסידני ובמלבורן. אהה. ויש גם פרת במערב של אוסטרליה. מהמם. ליד יש קצת מפוזרים, אבל בעיקר סידני זה משהו כמו 40 פלוס אלף יהודים, ומלבורן עוד, אולי קצת פחות מזה. ויש, הישראלים הם כלומר, אני הייתי בתקופת שליחות, בתור בחור, הייתי בבית חב"ד בספרד. ראיתי שמה שהישראלים הם כאילו עושים לעצמם איזושהי קבוצה עצמאית. קבוצת וואטסאפ עצמאית, וזה זה גם אצלכם קורה, או שהם מאוד התערבבו? קצת, כן, כן. יש בית חב"ד לישראלים, אה, הרב מנחם דדון, מאוד מצליח, ויש גם יש לכם בית, תרמילאים? יש לכם הרבה תרמילאים שם באוסטרליה? כאילו אחרי צבא? יש גם בית חב"ד למטייל, שזה רב אלון חזי, Mhm. שזה למטיילים. אז יש גם וגם. וגם יש הרבה ישראלים שהם באים לכל מיני בתי כנסת ובתי חב"ד אחרים. כן, יש הרבה דרום אפריקאים, יש הרבה רוסים, יש הרבה אוסטרלים שמכמה דורות, וואו. אנגלים, כל מיני. מהמם. וואו. לקראת סיום של הפרק הזה, אני רוצה באמת להודות לך על הזמן, להיות בקשר למרות ההפרשי שעות, זה גם לא פשוט. אה, הייתי רוצה לשאול, אתה היום שליח, וגם אם התפקיד שלך הוא יותר תחת מישהו אחר, בסוף מסקרן לשמוע, אולי אפילו עכשיו יושב איזה אברך בכולל, ואומר, מה אני יכול ללמוד? היום כבר בארץ יש כל מיני כוללים, תוירס השליחס, ועוד כל מיני מיזמים כאלה ואחרים, שעוזרים לבחור, בוא, אברך, בוא תלמד עכשיו כדי שבשליחס תהיה מוכן. מה אתה חושב הכי פרקטי? כלומר, אולי ידע הלכתי מעשי, אולי כשרות, אולי הפוך, אולי בבתי חב"ד האלה, בכל מיני מקומות בעולם, המטיילים, המקומיים מחפשים מישהו עם הרבה ידע באגדות חז"ל, בגמרות, מישהו שיהיה מלמד. מה אתה חושב ברמה הלימודית? אני לא מדבר בכל הקטע הטכני. אברך שעכשיו יושב בכולל, מה ללמוד? מהצד או על הסיידר כדי שיהיה בשליחס הכי שימושי. מה עשה לך זו שאלה הכי... מצוינת, זו שאלה מצוינת, ואני אענה לך שתי תשובות. תשובה אחת זה התשובה שאותי לימדו, שמעתי, את התשובה שלימדו אותי, ואז אז אני אגיד את התשובה, כאילו, תסלח לי, אני אגיד את התשובה שאני חושב, שזה גם, אני לא חושב שזה סותר. אז התשובה שלימדו אותי, זה שהיה בתשמ"ז, היה בחור אחד שראה בכנס השלוחים הראשון, את היחס ואת האווירה שהיה, ואיך שהרבא התייחס לכל השלוחים שהגיעו, את הקסם, מי שהיה ב-770, אפילו היום, הייתי בעולי תוירה כשהיה הכנס, אתה רואה את ההתרגשות באוויר, מי שנמצא בקבוצה ורואה את זה, זה משהו, אתה אומר, וואו, אני חייב, אני לא יכול לא להיות שליח, אין מצב שאני יפספס, שאני לא אהיה חלק מהדבר הענק הזה. אז היה בחור שאחר כך כתב לרבא, שהוא רוצה, הוא רוצה כאילו להתכונן. ברכה, הוא רוצה ברכה מהרבא שהוא יזכה גם, בזמן הנכון להיות חלק,
אבל הוא רוצה לדעת בינתיים איך להתכונן, מה לעשות בשביל להבטח שהרבי יסדר, שכשהוא יתחתן, כשיגיע הזמן, הוא יהיה כלי, הוא יהיה מוכן. והוא חשב, כפי איך אני קיבלתי את הסיפור, הוא חשב שהרבי יגיד לו, לך תיקח קורס בפאבליק ספיקינג, בלנאום, או בלגייס כספים, או לנהל ארגונים, או דברים, כאילו לעשות איזה קורסים, או לא יודע, משהו הלכתי אולי, הלכס, לא יודע, אביילוס, אתה יודע, אצל הדתי-לאומי, אצל המודרן אורתודוקס, בישיבות, בסמיכה, לומדים הרבה פרקטיקה. קידושין ופרקטיקה. הרב אמר לו, 3 מילים בתשובה, מיינה הגיע, לימוד דח בעיון. זה וואו. מאוד הפתיע אותו. והמסר שאנחנו קיבלנו, המשפיעים סיפרו לנו את הסיפור הזה, שפשוט להיות מונח באלוקוס, להיות מונח ברבה, להיות מונח אז אחר כך הכל, אתה יודע, אני פעם, כשהייתי ילד, שאלתי את מרדכי בן דיוויד, מרדכי בן דוד זה בשבילי אייקון, זה דמות מאוד, נותן לי הרבה השראה. שאלתי אותו בתור ילד, נו, מה סוד ההצלחה הוא היה שלך? אצלכם, הוא היה אצלכם באוסטרליה כאילו? או סתם? לא, הייתי בהופעה שלו, לא אוקיי, אוקיי. באוסטרליה. מאחורי הקלעים פגשתי אותו, ושאלתי אותו, מה סוד ההצלחה? אני רוצה להיות זמר כמוך. הוא אמר, תהיה דבוק לריבונו של עולם, ואל תדאג לשום דבר אחר. הכל יהיה וואו. בסדר. וזה היה ממש אייקוני. זה כאילו, לא אומרים להבדיל על יהודים, אבל הרב אמר, לבחור הזה חסידס בעיון. זה הכל, לא צריך מזה, יותר מזה כלום. צד שני, ביחד עם זה, אני אגיד לך מה היה הסיפור שלי. אני אחרי הישיבה, דווקא ההשראה לזה קיבלתי מעוד אחד שקוראים לו רב חוני מלקי, נגן בקראון הייטס, הוא עושה הרבה במוסדות של חב"ד, עושה הרבה עבודה בחב"ד. העולמי בתחום המוזיקה, הוא סיפר לי כשהייתי בחור, שהוא לא למד שום דבר מוזיקה, לא עשה, כאילו הוא עשה את המסלול של הישיבה ב100%, למרות שהיה לו כישרון. אחרי החתונה הוא הלך קצת להתעסק בזה, וזהו, הוא פרץ שם, והוא הפך את זה לשליחס שלו. קלידן, ויש לו סטודיו, אולפן, ועושה הרבה דברים של ג'ם, ליבינג טוירה, וציבס השם, וכל המוסדות שלו, של החב"ד המרכזיים. זה נתן לי השראה. ובאמת, כשהייתי בחור, ניסיתי כמיטב יכולתי לשמור את הסדורים, ללמוד, לא להיסחף, איך אומרים? להיחשף? להיסחף. להיסחף. סחף. להיסחף במוזיקה, למרות שאומנם כאילו ניצלו אותי במבצועים, וחנוכה, ופה, ול"ג בעומר, אתה יודע, לשיר פה ושם, כאילו, בין הסדורים, ריקודים באודור, אתה יודע. אבל בגדול הייתי בחור כאילו במסלול הנורמלי. אבל אחרי החתונה, סבא שלי כן אמר לי, לך תעשה משהו עם הכישרון שלך, לך כאילו, תתכונן לחיים אמיתיים, כי אם אלוקים נותן לך איזה מתנה, איזה כלי, אז זה כל עצמו יסתר אמרנו, זה גם שליחס. במקרה של אבא שלי, הוא הלך לאוניברסיטה בזמן של כולל, ולמד בבר אילן קצת חינוך. וחינוך באמת היה עד היום חלק מאוד חשוב בשליחות שלו. בבית ספר ובחדר, ואני הלכתי ללמוד חזנות, כי היה לי חוש בתפילה, כאילו לא תפילה, אתה יודע, דרכי אכסידס, אני מדבר, תפילה. להיות בעל תפילה, אומנותית. הלוואי. אז כן, היה לי קצת חוש בנוסח ובשירה, אז רציתי לפתח את זה. ובאמת כתבתי לרבה, האם לעשות כולל פול טיים, או כאילו לעשות את הבית ספר, פתחתי איגרס קוידש, וקיבלתי מיינה מאוד מאוד חזק מהרבה, שאם אתה עושה את זה,
אתה חייב לעשות את זה בעקביות, ביסודיות, שזה יהיה באופן של קבע. ממש לקחת את זה מקצועי. אז הבנתי מכון תל אביב לחזנות, שזה כאילו ממש נחוץ, ולעשות את זה ברצינות. ועשיתי חצי יום כולל, הייתי בירושלים, וחצי יום למדתי חזנות. לא היה לי שום תוכניות לחיים. לא היה לי שום תוכניות לחיים, רק ידעתי שיש לי כישרון וצריך לפתח את זה. ובאמת, אחרי 3 שנים שאני עובד בבית חב"ד של אבא שלי, אני מקבל את ההצעה הזאת. אם לא היה לי את הלימודים, ברמה המקצועית של החזנות, מה שלמדתי, זה לא היה קורה, פשוט הדלת הזאת, על פי טבע, לא הייתה נפתחת, לעשות את השליחות המיוחדת והנדירה. יש כמה סיפורים על מוזיקה, יש את הסיפור עם אלי ליבסקר, שהוא למד בטח, הישיבה הוציאה אותו הישיבה הוציאה אותו. כן, הרב מאוד עודד. אז ביחד עם זה, אני אומר, אם יש בחור או אברך, שהוא רואה את עצמו מצליח במשהו, אני חושב, אדרבה, קרדום לחתם בוי, אפילו אלתר רב אומר בתניא, שהגדולי ישראל שהתעסקו, אם אתה קודר, אם אתה טוב בהייטק, או אם אתה טוב אפילו ללכת ללמוד קצת מנג'מנט. אתה יודע, יש business degrees, שאתה לומד, אתה מוציא תואר במנהל עסקים, או במנהל, לא יודע איך קוראים לזה בעברית, שככה אתה מגיע למוסד, ואתה צריך לעבוד על מחשבים, כאילו פתאום אתה יכול. לבנות לעצמך, אין בזה תדמית משהו לבית רע. חב"ד, דף נחיתה לחגים, דברים... כל הדברים האלה, אם זה כלכלה גם, אם זה ביזנס, כל אחד באשר אגב, הוא. בעידן הוואטסאפ, הרבה שלוחים משתמשים בקנווה, ב-AI, בלעצב, זה מאוד נהיה שימושי. אם יש לך חוש במשהו ספציפי, אם יש לך איזה משהו קורץ לך, במיוחד אחרי החתונה, אני חושב, יכול להיות יש הבדל בין תומים לאברך, אבל אני חושב שזה הכל יכול להיות. אז גם לזכור מה הרב אמר, חסידס בעיון, להיות מונח בליכוס, בתוירה, באמת בחסידס, ברבה, אבל בצד שני, אני מכיר שלוחים שהם גם מטפלים רגשיים, או אנשי חינוך, אנשי טיפול, אנשי אומנות, לא משנה מה, מנצלים זה את הכל הכישרונות שלהם. שליחס. וזה פותח להם דלתות 100%, בשליחס. במיוחד בארץ, אם אתה שליח בארץ, כפי שאני מבין, זה אי אפשר להתפרנס רק מהשליחס שלך בבית חב"ד X או Y, זה כאילו צריך שיהיה לך ג'וב, נכון? וככה זה עובד בישראל. אני לא שליח רשמי עשרות שנים, אני תחילת הדרך ועוד לא שליח, אבל מניח צריך תמיד גם פרנסה, וזה גם שליחס. הייתי כן רוצה להוסיף משהו שהוא יותר לאברך כולל ספציפית. איזה לימוד, וזה נראה לי שנסיים, איזה לימוד קודש אתה חושב שיכול מאוד לסייע? הלכות כשרות, הלכות טהרה, הלכות... מה? אגב, יש קורסים, אפילו לשלוחים שכבר יצאו, יש כל מיני קורסים בלמען ילמדו בעוד מקומות. מה באמת אתה חושב, תשמעו חבר'ה... טוב מאוד. מה זה? טוב מאוד, שיקחו את הקורסים. לא, אני חושב 2 דברים, זה במוקם שלי בחופץ. אני שואל שנייה, יש תחום הלכתי מסוים שהוא מאוד משמעותי. זה תלוי מה יהיה השליחס שלך, איפה אתה רואה את השליחס שלך. למשל, תראה, אני חושב שלימוד התורה זה צריך להיות במוקם שלי בחופץ, במיוחד בכולל שאתה כבר קצת עצמאי, זה צריך להיות מוקם שלי בחופץ, אבל אם אתה מרגיש שהשליחס שלך מתפתח לאיזה כיוון, אז בהחלט תנסה להתמקד בתחום הזה. אם אתה יודע שאתה תצטרך לחתן זוגות, אז אתה תלמד סידור קידושים. אם אתה תהיה בעל כהר, תלמד הלכות קריאת התורה, אתה יודע. מה שמתאים לך. אין משהו ספציפי שאתה אומר מה. כשאני הייתי בכולל, אני למדתי פשוט מה שאהבתי ללמוד. חסידס,
סיכס של הרב, מה שעשה לי טוב לנשמה, באמת, לא חשבתי על זה. אחר כך נהייתי שליח, הייתי צריך ללמוד איך לעשות סידר קידושין, וזה פתחתי, למדתי, בסדר. לא הייתי יותר מדי בסטרס. אוקיי. תלמדו מה שלבכם חפץ, וממילא בשליחות בסוף אתם תלמדו מה שצריך. אם תהיו כמו שמרדכי בן דיוויד אומר, תהיו מחוברים לריבונו של עולם, הכל יסתדר. הרב מנחם פלדמן, שליח הרבי בסידני, תודה רבה לך על הפרק הזה, על האפשרות להעלות את המודעות ולגעת בשאלות ואתגרים שיש בשליחס, לדבר על הדברים החיוביים שיש בשליחס. אני מניח שהרבה אברכים והרבה מאוד אנשים שומעים את הפרק הזה, ואם הם מתלבטים אם לצאת לשליחס, או איפה לצאת, או מתי לצאת, אז אנחנו מקווים שהפרק הזה יהיה להם לתועלת, כמו פרקים אחרים שייצאו. תודה רבה לך, מעריכים מאוד את ההתערבות שלך. תודה רבה. מרחוק. תודה על ההזמנה. תודה על הזכות. שמשיח יבוא בקרוב. אמן, אמן. תודה רבה. ביי. ביי. תודה שהזמתם לפרק הזה, ושכנתי בתוכם על יציאה לשליחס באוסטרליה, עם שליח הרבי בסידני, הרב פלדמן. אנחנו זמינים להאזנה בערוץ היוטיוב שלנו, בערוץ הספוטיפיי שלנו של לב אבות, בערוץ וקבוצות הוואטסאפ שלנו, מוזמנים להגיב לנו בכתובת המייל שלנו, או בלינק של התגובות האנונימיות. יוזם ומגיש את הפודקאסט אהרון פריימן. ניפגש בפרקים הבאים, ושכנתי בתוכם.